טוב, יאללה, חלק קטן ששמת על זה. 3, 4 לבובו, לבו לבו, לבובו, לבובו, לבו לבו, לבו. לא הבטחת לי שתביאי את זה, את מביאה. חכי רגע, אמרתי שעושה לבובו. משם. לא, תשימי את השיר, לא, תכף. אז קודם שים את השיר ואני. לא, אבל התחיל הסרטון. את מחליטה עד 3, את מביאה לי לו 1. חכי רגע. אם את לזה מאחרת תרצי לו. אני מביאה לך 1 מפה. אני מביאה לך. תודה. עדן יכולה לך. אין לך אותי עדן. אני שרופה לה. אני אביא לה את זה. תודה רבה ושלימה. טוב, אין לך אותי. אין, אני שרופה לה. לא משנה מה אני שרופה לה. אחותי עדן. שרופה לה. היא פשוט עושה הכל בשביל שאני אקבל. ואני שרופה גם על הליוש. אני שרק. זה מקורי. זה לא המקורי. זה כן המקורי. אין בעיה, סקרי את זה טוב. כוח על זה. סקרי את זה טוב. אני אביא לך עוד מטרה. הנה, קחי את זה, 2 אלה, ואני אביא לך מתנה מהזה שלי. ותביא לי את הלבובו. יאללה, לפני שאת לוקחת. חלק 2, סתם עוד לא. תפסי. מה זה דביקי ונעים ורך. לא אמרתי שזה יהיה ככה. אני אביא לך. הפעם הקודמת. מה את חוטפת לי? טוב, חזרתי לכם. היא עוזרת בשבילי. מה זה המשחק הזה? עולה, תהי מרוצה. זה יש לך עוד דברים, האיפור. אין, שירה זה שלך. טוב, יש כן 2 איפור הזה, אבל זה של שירה. אז לא מחסה. אין בעיה, תחזיר לה הכל חיים. אז תחזיר כמה דברים שווים. כן, יש לך איפור. אל תביא אצל שירה, תביא רק את שלך. לא, שתדע שלא כל דבר זה מה שהוא